בואו נדבר על האמת העירומה. אני לא תמימה. אנחנו ב-2017 וכולם מציצנים. קצת. אפילו אני. יום אחד את. כן את. את גולשת בסלולר בדיוק כמו כולם, ואין לך מושג מי מחטט, מי מסתכל, ולמי הוא כבר סיפר על זה. בסוד. בקטנה. ואני, את הלקח שלי למדתי. אבל זה לא ישנה את מי שאני. רק שהפעם אני אקשה, אאתגר, אפריע, אשים עוד שכבה ועוד שכבה. אז תקראו לי קשה, תגידו שאני חוסמת, עוצרת, מגזימה. מגיע לי להישאר נאמנה על האמת שלי, לא? לא להסתתר. ובטח שלא להשתנות. ואם תראו אותי בלי בגדים, זה רק כי אני רציתי.